שלום צופים יקרים, אנחנו בערוץ טוב, בתוכנית שוברים שורות, ואני שמח לארח את פרופסור אסף מדני, מומחה למשפט חוקתי ומדיניות ציבורית. שלום אסף. שלום רב גילי, מה שלום? פרופסור מדני, רציתי לדבר איתך, מסתובב לאחרונה איזשהו מסמך, דף מסרים כזה, תכף אנחנו נראה אותו על המסך, בקרב מתנגדי המחאה, הם מציגים פה בעצם כל מיני טיעונים של תומכי הרפורמה, ומציינים את העובדות כפי שהם טוענים. הייתי רוצה שנדבר על זה ככה, נעבור מהר סעיף סעיף, אני אקריא לך מה הם טוענים שזה פייק ניוז, ומה הם טוענים שהם העובדות, ואתה תגיד לנו האם העובדות הם עובדות או שיש עובדות שהן עובדתיות יותר. האם יש אמת ואמת לאמיתה, כמו שאומרים. אז ככה, הפייק ניוז. בג"ץ ביטל מאות חוקים שחוקקו ממשלות והכנסת. זה הם טוענים שזה הפייק ניוז. העובדות, לטענתם, במשך 75 שנות קיומה של המדינה, ביטל בג"ץ 22 חוקים בלבד. ובהם איסור הפרדת בתי הסוהר, איסור שתילת הבטחת הכנסה מאדם שמחזיק ברכב, וביטול שתילת קצבאות הילדים. אז קודם כל, בבג"ץ לא ביטל מאות חוקים. באמת זה נכון שבג"ץ ביטל 22 חוקים, בעצם סעיפי חוק פה ושם, אבל השפעתו של בג"ץ היא הרבה יותר גדולה. או, מה, העיקר של מעורבותו של בג"ץ הוא לאו דווקא בחוקים, אלא בהחלטות של ממשלה ערכיות ונפיצות, שהם עושים את כל הרעש והבוקה והמבולקה, כל משל הריסת בתי מחבלים, שיטות חקירה של השבת, נשות הכותל, גיוס בחורי הישיבות עוד לפני שהיה חוק טל, וכהנה וכהנה, יש הרבה מאוד החלטות ממשלה שאתה מוסיף את זה לסיפור, אבל יותר מזה, ברגע שבג"ץ קנה לעצמו סמכות לפסול חוק, בהיעדר חוק יסוד החקיקה, שימו למה קורה בעצם הלכה למעשה בפרקטיקה, היועץ המשפטי לכנסת, בודק כל הצעת חוק, האם היא תיפסל על ידי בית המשפט העליון בשבתו כבג"ץ. זה אומר שבסופו של דבר, בג"ץ הופך להיות גם האינסטנציה האחרונה בתהליך העבודה של הכנסת. עכשיו, החוק לא תמיד ברור, כי היסוד על אחת כמה וכמה, ולכן בעצם לא ברור גם על סמך איזושהי משנה פרשנית, היועץ המשפטי לכנסת טוען שחוק כזה ייפסל וחוק אחר לא. מה שכן קורה, שבסופו של דבר חלק גדול וניכר מהחוקים, הצעות החוק לא מגיעות לכדי חקיקה, אבל מה שכן מגיע לחקיקה מוצא את עצמו בסופו של דבר בעתירה לבגץ מצד כזה של המפה או מצד אחר של המפה, כך שמעורבות של בית המשפט העליון היא הרבה הרבה יותר גדולה. אני רוצה להציג כאן משהו בעובדות שהוא אמנם עובדתית נכון, אבל הוא מציג את הנתונים בצורה קצת מעוותת, מכיוון שזה נכון שהוא ביטל רק 22 חוקים, אבל אנחנו רדנים בסופו של דבר בבעיה שהתחילה מאז 92, מאז הרפורמה של ברק. אז אם אנחנו נדבר על כמה פסל בג"ץ עד מהפכת ברק, וכמה הוא פסל ממהפכת ברק? בית המשפט העליון עד מהפכת ברק, עד חוקי היסוד של 92, לא באמת פסל חוקי יסוד, אלא חוקים רגילים על סמך סתירה של חוק יסוד, למעט חוק אחד, סעיף אחד בשנות ה-70, אבל הוא פסל את זה על סמך זה שהוא לא התקבל ברוב. הנדרש חוק מימון מפלגות. אז בעצם אחרי 1992, מעת שנחקקו חוקי היסוד, בעיקר חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, מאז בעצם אנחנו עדים לפסילה של חוקים. זאת אומרת, רובן המכריע, אבל המהותי, אותם 22 חוקים שרובם חוקים שהם חוקים באמת קונפלקטואליים ועוסקים בסוגיות מהותיות בחברה, נפסלו מאז מהפכת ברק שלדידה, אנחנו בעצם הגענו בגינה, בסופו של דבר הגענו לכאן לכל הדיון שקיים עכשיו. קודם כל זה נכון, אבל אני מוסיף, זה לא רק פסילת החוקים, זה גם פסילה של החלטות ממשלה נפיצות, ערכית, והעובדה שבית המשפט העליון בסופו של דבר בתפיסה של המשפטיזציה הפך להיות הפרשן העיקרי של החוק, ותשמעו, החוק, מה לעשות, הממשלה לא מחוקקת חוקים, בעצם לא מציעה
לכנסת חוקים ברורים, הכנסת מחוקקת חוקים שהם לא תמיד ברורים, מה שהופך את בית המשפט העליון לשחקן פרשני מובהק, אז השפעתו היא הרבה יותר גדולה. בוא נמשיך, השופטים מממנים את השופטים, זה הפייק ניוז, והעובדות, מועמד לבית המשפט העליון צריך 7 מתוך 9 חברי הוועדה למינוי שופטים שיצביעו עבורו. הוועדה מורכבת מ3 שופטים, 2 נציגי ממשלה קואליציה, נציג רשת האופוזיציה, ו2 חברי לשכת עורכי הדין, כך שללא הקואליציה אין רוב של 7 הדרוש למינוי שופט. לא. שופטים, גם בחשבון הזה של 7 מתוך 9, כאשר 3 שופטים עליונים נמצאים במקשה אחת, והם מבטאים איזשהו, מה שנקרא, משחק וטו, של השופטים, אז אפשר לומר שאף שופט לא ימונה, אלא אם כן השופטים מסכימים שהוא ימונה, נקודה. זאת אומרת, אתם לא מציינים פה לדוגמה שבעצם דה פקטו יש זכות וטו אל השופטים, ובעצם אי אפשר לממן, המנגנון הוא לא באמת דמוקרטי, אלא בסופו של דבר מי שהם לא יחליטו לא ייכנס. נכון, אז בעצם אפשר לומר שמי שהם רוצים, אכן בסופו של דבר נבחר. אוקיי, תפקיד היועץ המשפטי הוא ייעוץ בלבד, זה הפייק ניוז, והעובדות, היועץ המשפטי לממשלה הוא הפרשן המוסמך של החוק כלפי רשויות המנהל, וחוות דעתו מחייבת אותן, זה העובדות. קודם כל, התפקיד של היועץ הוא לפרש, בעצם הפרשנות שלו היא פרשנות מחייבת, על פי החלטות תחתת שמגר, והוא הופך להיות במקום הזה גם בסופו של דבר קובע מדיניות או משתתף בתהליך עיצוב המדיניות, לא רק ייעוץ בלבד, הייעוץ שלו הופך להיות פרשנות של החוק, והפרשנות שלו היא הפרשנות המחייבת. לכן אתם רואים מה שקורה עכשיו עם היועצת המשפטית גלי בהרב מיארה, אבל גם לפניה כל יועץ משפטי אחר, מנדלבליט, זה מזוז, אליקים רובינשטיין, בסופו של דבר עיתות של משבר פרשנות, פונים ליועץ המשפטי לממשלה, והוא הפרשן של החוקים. שוב, החוקים אינם מוגדרים דיים, ולכן המדיניות שהממשלה בוחרת לעשות לעתים, נמצאת במצב שצריך פרשנות של המדיניות לאור החוק הקיים, ולמי פונים? פונים ליועץ המשפטי לממשלה. מעולה, אז בעצם אם היה לנו כזה עכשיו, אם היה לנו אינפוגרפיקה כזאת עכשיו, אז היה לנו בשני הראשונים X, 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 עכשיו יהיה לנו V ירוק. זאת אומרת, כאן באמת, אנחנו לא מדברים האם זה תקין או לא תקין, אלא עובדתית, באמת העובדות שמציינים כאן הן באמת עובדות מדויקות. שאכן הוא הפרשן של הממשלה, והוא מוסמך ודעתו מחייבת. הלאה, אין שופטים מזרחיים, הפייק ניוז, אין שופטים מזרחיים בבית המשפט העליון, זה הפייק ניוז, והעובדות, מני מזוז, יוסף אלרון, דליה דורנר, אורי שוהם, גילה קנפי, בכור דוד, אדמון לוי, אברהם חלימה, משה כהן, הם רק חלק משופטי בגץ ממוצא מזרחי. האם זה עובדות? אני חושב שהם עיקר, אין יותר, אגב הם פזורים על פני כל שנות קיומו של בית המשפט העליון, בו נכון להיום אנחנו נמצאים עם 14-13% שופטים ממוצא מזרחי, אפשר לומר שזה השופטת קנפי והשופט אלרון. תוך 15 אני חושב שזה מה שנקרא גרעון מזרחי. וגם אם ניקח אלה שיטתם את כל מי שהם שמו כאן לכל אורך תקופתה של הרשות השופטת, אז עדיין בסיכומו של עניין הם נשים גם את כל אלה שהם לא מזרחים, גם פה לדעתי אחוז יהיה אפילו יותר קטן מ-13-14%. נכון, אז זה אני לא יודע, פייק ניוז זה כנראה נכון. אוקיי, זאת אומרת גם פה אם היה להם, X, העובדות הן אינן נכונות. כל בית המשפט, הפייק ניוז, כל בית המשפט שמאלנים, זה הפייק ניוז. העובדות שלהם, רבים מהשופטים חונכו על ברכי הימין, כך למשל הנשיא מאיר שמגר, שהיה בוגר ארגון האצ"ל, מנחם אלון בוגר ישיבת חברון, אליקים רובינשטיין שהיה מזכיר הממשלה ב4 ממשלות ימין, נועם סולברג מהתנחלות אלון שבות, ודוד מינץ מההתנחלות דולב, ועוד רבים נוספים. אז קודם כל, בואו לא נדבר על בית משפט שמאלני. בואו נדבר על בית משפט שמרן, ובית משפט אקטיביסט. אוקיי. אוקיי? ואנחנו היום עדים לכך שיש פחות שופטים שמרנים, אכן, השופטים שמצוינים פה הם נמנים על השופטים היותר שמרנים, סולברג, מינץ, אלרון, שטיין, קנפי,
איפשהו בין ה-25% ל-33% שופטים שמרנים, אבל האמת, אם אני מסתכל על בית המשפט העליון שלפני המהפכה החוקתית, אוקיי? אז בית המשפט העליון הקודם היה הרבה יותר שמרני מהשופטים כיום. מה זאת אומרת שמרני? שמרני זה אומר שבית המשפט העליון, כשהוא נוגע בעתירה שעוסקת בערך מאוד נפיץ, ערך שהחברה עדיין לא הגדירה אותו, אוקיי? כמובן החוק עדיין לא הגדיר אותו, אז הוא הופך להיות שמרן, כלומר הוא לא בא ועכשיו קובע את הערך ובמקום חוק היסוד. הוא לא מוסיף חקיקה שיפוטית על שחוק היסוד שהוא חסר. שופטי בית המשפט העליון שלפני המהפכה החוקתית, בעניינים ליבתיים נפיצים ערכיים, גזרו על עצמם אי שפיטות. מ-1986 הכל שפיט, אליבא אהרון ברק ואליבא רוב השופטים. עכשיו, בפסק דין דרעי האחרון, רגע, בוא לא נכנס רגע לפסקי דין, כי אנחנו צריכים לסיים פה. אני רוצה רק לסכם את השאלה. אז בעצם אנחנו, מה שאתה אומר, בעצם, אכן, השופטים שמצוינים כאן הם שופטים שמרנים, מה שנקרא, שמזוהים יותר עם הימין, אבל אם דיברנו קודם על 14%, אז אנחנו מדברים עכשיו יותר קרוב ל-30%, ועדיין, אם היית עכשיו צריך לתת ציון באקדמיה, האם העובדות שהם כתבו כאן נכונות או לא נכונות, מה היית אומר? העובדות הן לא נכונות. העובדות אינן נכונות. לא הייתי אומר אולי חצי, אולי כבי כזה עם חצי, כי באמת, כן. באמת הם שמרנים. אלה שציינו כאן, אבל עדיין הם מיעוט. יש גירעון, כשהם אומרים כל בית המשפט. יש גירעון, ואתה גם אומר שהמצב הוא רע מאז לפני המהפכה המשפטית, שאז באמת היו יותר שופטים שמרנים, אז בעצם אותם אלה הם בעצם בבחינת עלי תאנה, הם אינם מייצגים את פניו של בית המשפט. נעבור לדבר האחרון, לשופטים יש חסינות, זה הפייק ניוז, והעובדות, סעיף 12 לחוק יסוד השפיטה, מבהיר את הדרך שבה השופט שנחשד בפלילים, ישפט, ולא תהיה לו חסינות. בסדר, אבל אני חושב שהכוונת הפייק ניוז הייתה לומר, האם השופטים הם עצמאים, כן או לא. כן, השופטים הם עצמאים, מפני שלשופטים יש עצמאות. ברגע שאתה ממנה שופט, אתה לא יכול בעצם לפטר אותו, אלא אם כן יש עילות קיצוניות, קשורות ברפואה, בכתבי אישום, וכיוצא בזה, אבל אתה לא יכול לפטר, לשופט יש עצמאות. אז זה בעצם הכוונה שהפייק ניוז בא ואומר, לשופטים יש עצמאות, כאילו יש חסינות, זה נכון, וזה בסדר גמור, שלשופטים יש עצמאות. זאת אומרת, מי צודק פה, הפייק ניוז והעובדות? הפייק ניוז. תראה, אני יכול להגיד לך, הפייק ניוז טועה. בבגץ ביטל מאות חוקים, הוא טועה, השופטים ממנים את השופטים, הוא נכון, תפקיד היועץ המשפטי הוא בלבד. רק לציין שגם בבגץ ביטל מאות חוקים, זה נכון שבמאות הוא טועה, אבל הכוונה היא שבאמת הוא משפיע בצורה מהותית על המדינה, כמו שציינת. נכון, זה הכוונה של אותו פייק ניוז. גם כשמדברים על פייק ניוז צריך להגדיר דברים נכון. תפיד היועץ המשפטי הוא ייעוץ בלבד, פה הפייק ניוז טועה, אין שופטים מזרחיים, פה הפייק ניוז זה צודק, אמנם יש כאן אין, זה לא נכון שאין, אבל זה הכוונה, יש גירעון מזרחי. הכוונה ברורה, כל בית המשפט שמאלנים, אז גם פה המילה כל היא אינה נכונה כל, אבל בהחלט יש צדק בטענה הזאת. ולשופטים יש חסינות במידה מסוימת, במידה מסוימת, אם הכוונה היא באמת כוונה למה שציינת, אז באמת גם פה הפייק ניוז הוא צודק. זאת אומרת, אם אנחנו צריכים להשוות, בסופו של דבר, העובדות כנראה שהן לא כל כך עובדתיות, והפייק ניוז כנראה לא כל כך פייק ניוז. נכון, הייתי מגדיר את הפייק ניוז קצת אחרת, אבל שוב, כנראה שההגדרה הזאת היא מסיבה יותר בולטות שורתית, כנראה שזה מה שהשיגו הבוחרים פה לעשות. הבנתי, תודה רבה לך פרופסור מדני שהיית מורה נבוכים ועזרת לנו להתמצא בנבחי הפייק ניוז והעובדות, כי אנחנו נמצאים בעידן הפוסט אמת שבו העובדות הם הפייק והפייק הוא העובדות והכל פה הוא מתבלגן לנו ביחד.
אז תודה רבה שעזרת לנו. תודה רבה, גילי. היה נעים. תודה רבה, צופים יקרים שהייתם איתנו. נשמח לשבור לכם עוד שורות ולבר לכם עוד שורות שאתם התבלבלתם או הסתבכתם בהם. אז תודה רבה לכם ונתראה בתוכניות הבאות.